גם הפסקה, בדרך כלל יש לכם הפסקות בבית הספר, אבל היום זה שיעור כזה כיף, אתם יושבים כאן באולפן טלוויזיה, אבל כדי שנעשה את זה ככה הרבה יותר טוב, כל אחד יציג את שמו, בין כמה הוא, באיזה כיתה ומאיפה הוא. אז בבקשה. שמי תומר, אני מן 14, מכיתה ט' בבית ספר אומנויות. באשקלון? כן. אסף, אני גם בן 14 ואני לומד באותו בית ספר איתו, באותה כיתה. כולנו. כולם באותו כיתה, באותה בית ספר, אז רק שמות. אני יאהב, בת 14. יאהב. תגידו לו מגמות, כי אנחנו במגמות שונות כל אחד. איזה מגמה? תיאטרון. תיאטרון. ואתה? תיאטרון. אני פלסטיות. פלסטיות. פיסול ציור. כן. תמר, בת 14, מגמת מוזיקה. מוזיקה. אלעד, בן 15, מגמת מוזיקה. על מה את מנגנת? אני שרה יותר. שרה יותר? ואתה אלעד? פסנתר. פסנתר. יובל, עוד שבוע בת 15. יפה, מזל טוב. תודה. ומגמת מחול. מגמת מחול. רוקדת? כן. בטח. אולי כוריאוגרפיה, לא יודע. גם. קור בן 15 וחצי, מגמת מוזיקה. מה אתה מנגן? גיטר הבאס. גיטר הבאס? כן. מצוין. סני, בת 14, ומגמת פלסטיות. פלסטיות. שזה פיסול וציור. כן, כן, זה הבנתי. פחות או יותר. טוב, אז קודם כל אני שמח להיות כאן איתכם. הגעתי כל הדרך מירושלים, אפילו עזבתי את ישיבת הממשלה כדי להגיע לכאן לקראת סופה. ואנחנו נמצאים כאן איתכם היום, כי אתם לא נמצאים בבית הספר כמובן. ואתם לא בבית הספר, כי כל סוף השבוע נאלצתם להישאר בחדרים מוגנים. לעבר הערים הגדולות, שזה אשקלון, אשדוד ובאר שבע, אבל יותר למועצה האזורית אשכול, לשער הנגב, לאותם מקומות שסובלים כמעט מדי יום מקסאמים, וזה כבר הפך להיות משהו שחיים איתו, אפילו כמעט לא מזכירים אותו בכלל בתקשורת, כי זה משהו שהוא כביכול סביר, אבל זה לא סביר. כי אין שום מדינה בעולם שהייתה יכולה באמת להסכים שיהיו ירי של טילים לעברה באופן קבוע. וכל אחד מכם כמובן נמצא במצב שצריכים להגן על החיים שלו, על החיים של ההורים שלו, לאפשר חיים נורמליים. לילדים ללכת לבית הספר, להורים לצאת לעבודה, ובעצם לנהל חיים סבירים ונורמליים, בעיקר עכשיו שהאביב עוד מעט בא לכאן ויותר יוצאים מהבית, זה לא חורף שנשארים כאן בבית וזה עדיין יחסית סביר. אז מה שקרה הוא שאותו אדם שלא נמצא איתנו אותו היום, מזכ"ל ועדות ההתנגדות, הוא זה שאחראי לאותו פיגוע שהיה לפני מספר חודשים באוגוסט האחרון, בכביש שנקרא כביש מספר 12 שמוביל לאילת. באה חוליה מעזה, עשתה את כל הדרך דרך סיני, וירתה לעבר אוטובוס, ירתה לעבר מכוניות, ונהרגו 8 ישראלים. עכשיו, לא רק שהם עשו את זה אז, הוא עכשיו היה בדיוק בשלבים סופיים של הוצאת פיגוע נוסף מסיני לעבר ישראלים. כך שהיו אמורים חיילה וחס להיפגע ישראלים רבים, יכול להיות היה 8, במקרה היו רק 8, אם כל האוטובוס היה לא מצליח באותו שלב לברוח, היו עשרות של הרוגים. אז בכל מקרה, אנחנו יצאנו מעזה באוגוסט 2005, אבל כמובן, מהרגע שיצאנו, התחיל ירי הטילים. אז שנורא הטיל הראשון, אז אמרו, טוב, זה איזשהו תא טרור שלא מורשה, שבעצם עושה את זה כדי לפגוע בהבנות שיש לישראל עם הפלסטינים. אחרי זה נורא עוד טיל ועוד טיל, וישראל לא הגיבה ולא הגיבה, וזה בסופו של דבר הצטבר למסה קריטית שאנחנו עדים לה היום. והמסה הקריטית הזאת היא כמובן דבר בלתי נסבל, כי היא לא מאפשרת את החיים הסבירים. לכל אחד מכם, הרי כל אחד מכם היה לו קשה לישון בלילה, בטח היו אזעקות, העירו אתכם, משכו אתכם לחדרים מוגנים, אולי ישנתם חדרים מוגנים מראש, אז לא כך שמעתם את האזעקות והמשכתם לישון, אבל חלק גדול אחר לא מצליח לישון. וכאשר זה קורה יש גם חרדות, והדברים האלה נובעים רק מהעובדה שמישהו בצד השני רוצה לראות לעבר ישראל. עכשיו, יושב שם החמאס, שבהגדרה שלו הוא לא מכיר בכלל בקיומה של ישראל. הטענה שלו היא טענה מאוד מאוד, הייתי אומר אפילו קצת הזויה. כי באמנה שלהם, הם אומרים שהשטח האדמה של מדינת ישראל לא שייך לפלסטינים. הם אומרים שאפילו זה לא שייך לערבים. זה שייך לכל מוסלמי באשר הוא בעולם, ולכן אין שום מוסלמי, ולא משנה אם הוא יהיה מלך, נשיא, ראש ממשלה, שיש לו זכות או סמכות לוותר על מילימטר אחד של האדמה הקדושה. ולכן בעוד
הוויכוח שלנו עם אבו מאזן הוא ויכוח פוליטי, אפשר להסכים איתו או לא להסכים איתו, אבל עם הפתח זה ויכוח פוליטי, מדיני. אנחנו גם לא מקבלים את העובדה של הנוצרים יש זכות לחיות, כי אנחנו רואים מה עושים לנוצרים, מה עשו להם באזור בית לחם, שממנו בא ישו, ממנו. כל בית לחם, כל האזורים מסביב שהיו כולם נוצרים, היום הם רוב מוסלמים מוחלט. נצרת, שמשם באו הוריו של ישו, המקום הזה שהיה מוסלמי מוחלט, נוצרי מוחלט, היום הוא עם רוב מוסלמי. אנחנו רואים את זה, מה קורה לנוצרים במצרים, מה קורה לנוצרים בסוריה, מה קורה לנוצרים בלבנון, כמה מהם הלכו, ברחו ועזבו, בגלל אותם גורמים קיצוניים, שבעצם לא מוכנים לקבל נוכחות של אף עדה אחרת מלבד העדה המוסלמית. ולכן הוויכוח איתם הוא הרבה יותר קשה, והמאבק איתם הוא הרבה יותר קשה, לכן הם הרבה יותר קיצוניים, לכן הם הרבה יותר מנסים להוציא אל הפועל את אותם פיגועים, ואנחנו נאלצים כל הזמן לנסות במקביל לנהל מסע ומתן עם אבו מאזן, אבל שהוא אין לו שום אפשרות לפעול בעזה, כי בעזה הייתה הפיכה. ב-2007 החליטו לזרוק את אבו מאזן ואנשיו מעזה, והחמאס השתלט על השטח. ברגע שהוא השתלט על השטח, יש להם היום שתי ממשלות, כביכול שתי מדינות, אחת בעזה, אחת ביהודה ושומרון. כשאנחנו בעצם מדברים עם אבו מאזן או עם סלאם פייאד, שהוא ראש הממשלה שלהם, בצד של יהודה ושומרון, הם בעצם לא בדיוק מדברים בשם הפלסטינים כולם. עכשיו, אנחנו רוצים כמובן לעשות את כל המהלך הזה כמהלך כולל, שבו יהיה מהלך מדיני שיאפשר להגיע לשלום, אבל שלום שיהיה עם ביטחון. אנחנו היום מציינים 33 שנים בדיוק להסכם השלום עם מצרים, שוויתרנו עליו, ויתרנו על הרבה מאוד דברים, ויתרנו על חצי האי סיני, ויתרנו על הרבה מאוד דברים שהיו שם יישובים יהודיים, בימית, בדקלה, בהרבה מאוד מקומות, אבל אחרי 33 שנים של שקט, היום אומרים לנו אולי שהם יפר, אולי הם יבטלו את ההסכם. אבל את כל הדברים האלה, ולמה אנחנו רוצים את הביטחון, למה אנחנו עושים את זה כדי באמת להביא לפריחת הדרום, אנחנו נעשה מיד אחרי המבזק, ואנחנו עכשיו עוברים למבזק חדשות. בבקשה, המבזק. טוב, חזרנו אחרי המבזק, והייתי בדיוק באמצע של הסכם השלום עם מצרים, שאנחנו מציינים היום 33 שנים, לא היום, אבל בחודש מרס, זה יהיה ב-26 במרס, זה נחתם ב-26 במרס 1979, הרבה לפני שנולדתם. היו לנו 33 שנים של שקט, אבל עכשיו, אחרי מה שקורה בשנה האחרונה, מאז שמובארק קודח, הגבול המצרי הפך להיות גבול פרוץ, ואמרתי לכם שהיה עכשיו פיגוע שהיה בדרך לאילת, זה מצד המצרי, הם עברו מעזה לחצי האי סיני שהיא בשליטת מצרים, ואנחנו עדים למצב שבו, מאחר והגבול המצרי פרוץ, אנחנו היום עושים גדר, מקימים גדר לאורך כל הדרך שעולה מעל מיליארד שקל, כדי להביא למצב של יותר ביטחון, גם מול האיומים של הטרוריסטים, וגם למנוע את אותה, הייתי אומר, נדידה שיש מאפריקה לתוך מדינת ישראל, של המון המון מחפשי עבודה, מאגרי עבודה, שבאים בעשרות אלפיהם למדינת ישראל, שבעצם משנים את אופייה של המדינה, והמטרה שלנו היא לא להגיע לזה, אלא לשמור על צביונה של מדינת ישראל, כמדינה יהודית, כמדינה שפתוחה לכל היהודים באשר הם בעולם, וכמובן, מדינה שנותנת שוויון זכויות לכל אזרחיה. אבל מאחר ואתם באתם לכאן, ואתם נפגשים עם שר בממשלה, אז יש לכם עכשיו אפשרות אולי לשאול אותי שאלות. זה לא חייב להיות רק בתחום הביטחון, זה יכול להיות גם בתחומים אחרים, אפילו בתחום של מוזיקה, גם אני מנגן בגיטרה, אמנם לא בס, אבל למדתי בקונסרבטוריון ולמדתי סולפג', כך שמבחינה הזאת אני קצת טלוויזיה שבה הופעתי, שהייתה עם אסי כהן, איך קראו לתוכנית הזאת? מסודרים? בתוכנית מסודרים. אז הופעתי בתוכנית מסודרים, בתפקיד אורח, ולמחרת אפילו כתבו כוכב נולד, שאני בכלל מתאים אולי לעבור לתחום של התיאטרון והטלוויזיה, אבל אני עדיין פה בינתיים. אז מה שהייתי מציע, אלעד, אתה רוצה לפתוח? תמר? לא רוצה, יובל? בוא נשאל את התפקיד שלך, מה בעצם דרוק? אז זהו, התפקיד שלי הוא משנה לראש הממשלה, יש ראש ממשלה ויש משנה לראש הממשלה,
אני אחרי על שני משרדים, המשרד לפיתוח הנגב והגליל, והמשרד לשיתוף פעולה אזורי. אז לפיתוח הנגב והגליל זה ברור, זה נגב וזה גליל. שיתוף פעולה אזורי זה יותר עם המדינות מסביבנו, עם ארצות הים התיכון ועם הפלסטינים. במסגרת הפיתוח של הנגב והגליל, המטרה שלנו היא כמובן לנסות לפתח שם את כל תחומי החיים. להביא גם יותר תעסוקה, לפתח תשתיות, לפתח את החינוך, את הדיור, להביא יישובים חדשים. אנחנו בימים אלה פועלים להעביר את צהל דרומה, את כל בסיסי צהל שנמצאים במרכז הארץ, להדרכה, כל אותם קורסים שנמצאים בצריפים, אנחנו מעבירים אותם לעיר הבעדים, המטרה היא גם להעביר את המודיעין ואת התקשוב, הכל לאזור באר שבע, מתוך מטרה להביא לכך שהתושבים גם יעברו לגור בדרום הארץ. אנחנו רוצים שיותר ויותר אנשים יעברו לגור בנגב, כי הנגב מהווה 60% משטחה של המדינה, אבל גרים בו רק 9% מהאוכלוסייה שלה. כמעט לא מיושב. האפשרות לפתח אותו היא כמובן עם שורה ארוכה של דברים. אם אנחנו נצליח להביא אלפי משפחות של אנשי קבע, זה כמובן יביא גם אוכלוסייה צעירה, גם איכותית, גם טובה, גם עם ילדים, לבוא לגור באזור ולפתח את האזור הזה. חינוך, יש את אוניברסיטת בן גוריון, שהיא אוניברסיטה מובילה היום בארץ, בעיר באר שבע בכלל יש היום 30,000 סטודנטים כמעט, יש מכללה בספיר, יש מכללה באשקלון, שהם כמובן אבן שואבת להרבה מאוד סטודנטים שמגיעים, או מגיעים מבחוץ, או כאלה שלומדים כבר כתושבי המקום ולא נאלצים ללכת ללמוד במרכז הארץ, שאז האפשרות שהם יחזרו חזרה היא אפשרות הרבה יותר קטנה. אבל כשהם כבר לומדים שם, אם הם גרו שם קודם, האפשרות שהם יישארו היא גבוהה מאוד, וגם אלה שבאו ללמוד מבחוץ, יש אפשרות להשאיר אותם, אנחנו מנסים להשאיר אותם, כדי שהם בסופו של דבר יישארו לגור באזור, גם בגליל וגם בנגב. אנחנו באנו להסכם עם מעסיקים, שבשנה האחרונה ללימודים, אנחנו לוקחים את הסטודנטים, הסטודנטים הולכים לעבוד במקום עבודה מסוים, מקבלים מלגה, תוך התחייבות של המעסיק להעסיק אותם שנתיים אחר כך. הוא לא משלם להם שכר עבודה בשנה האחרונה, אנחנו משלמים את השכר, אז יש לו את התמריץ לעניין הזה, אבל כמובן שברגע שהוא מתחייב להעסיק אותם עוד שנתיים, אם הם כבר נשארים 3 שנים בעבודה, הם כבר 5 שנים באזור, האפשרות שהם יעזבו היא הרבה יותר קטנה. כי הם גם מכירים בני זוג, אולי הם מתחתנים, וכבר הם התקדמו בעבודה, אז יש צורך לעשות גם את הדבר הזה. כל הנושא של תשתיות, כבר בחודש מאי הקרוב, תושלם הנחת המסילה הכפולה מבאר שבע לתל אביב, שהייתה לי הזכות עוד להחליט על זה כשר אוצר, הייתי גם פעם שר אוצר. לפני 10 שנים ההחלטה הזאת הייתה, ועכשיו זה מסתיים, אבל זה מקצר את זמן נסיעה מבאר שבע לתל אביב ל-48 דקות. היום למשל, כשנוסעים בערב, בנסיעה רגילה, מאשקלון לתל אביב, בגלל הגשר שעשו, היום ב-35-40 דקות, 40 דקות אתה בתל אביב בערב. בלי שום בעיה במרכז הארץ ואתה יכול לחזור, ואם אתה נוסע לראשון, אז אפילו 25 דקות, 30 דקות. שזה משהו מהר, הרבה יותר מהיר מאשר היה בעבר, זה פשוט מחבר את מה שקרוי הדרום עם המרכז או הפריפריה, כי בסך הכל מדובר במדינה קטנה. סיפר היום ראש הממשלה שהוא היה בשבוע שעבר בקנדה, וסיפר לו ראש ממשלת קנדה שהוא נסע לבקר בסיס צבאי שלהם, שלוקח בתוך קנדה לטוס 11 שעות טיסה עד שמגיעים לשם. אומנם בקנדה עצמה כמדינה זה 5 שעות טיסה מקום למקום. אצלנו אין 5 שעות נסיעה ממקום למקום, לא טיסה. כך שמדובר במדינה מאוד קטנה, שגם מושגים פריפריה צריכים קצת לצאת מהעולם, כי אנחנו הופכים להיות מקום הרבה יותר קרוב אחד לשני. ויש גם עניין של מעבר, היום אשקלון היא עיר שמאוד מתפתחת. יש בה הרבה יותר תושבים מאשר היה בעבר. וזה גם פועל יוצא של גרים במרכז הארץ מחולון, אז הם עברו לחולון, ומחולון עברו לראשון, ומראשון לרחובות, מחובות לאשדוד. הם רוצים להביא את שדה התעופה הבינלאומי השני לנגב. ואם אנחנו נצליח להביא אותו לנגב, אז אנחנו נהיה במצב שבו נכניס את הנגב למפת העולם כולו, ונאפשר גם יצירת מקומות עבודה רבים. אבל אתה לא תפגע בדברים אחרים, אם אתה רואה שהמצב הוא ככה, אתה מביא אותו לבאר שבע, עכשיו איך תיירים יבואו לארץ? תראה, גם כשאתה נוחת בניו יורק, או ברומא, או לונדון, או במדריד, או בפריז, אתה נוסע שעה משדה התעופה עד לבית המלון.
כן, אבל אם... בכל מקום. המצב הביטחוני. מה אתה אומר? המצב הביטחוני. אה, תראה. עכשיו שולחים את כל ה... קודם כל, אנחנו מקווים שהמצב הביטחוני הזה הוא מצב ביטחוני שלא יארך זמן רב. אבל לפי זה, גם לא נצטרך לעשות את שדה התעופה בבן גוריון. כי ב-1991, הרבה לפני שנולדתם, היה מה שקרוי מלחמת המפרץ, שבזמן מלחמת המפרץ היה מישהו שקראו לו סדאם חוסיין, שהוא היה נשיא עיראק, והוא ירה 39 טילים מעיראק לעבר תל אביב ולעבר רמת גן. כך שגם אז היה מצב ביטחוני לא פשוט. היום דרך אגב, יש להם טילים מעזה שיכולים להגיע גם למרכז הארץ וגם לחיזבאללה יש טילים כאלה. לפי זה לא צריך בכלל שיהיה שדה תעופה. דווקא להפך, אם זה בנבטים ושדה התעופה הוא בנבטים, נכון לעכשיו קשה להם להגיע לנבטים. זה מקום שהוא דרומה מבאר שבע, הוא ליד דימונה, יש שם רכבת, קילומטר של מסילה שאתם מחברים ויש רכבת, ואפשר ברכבת להגיע עד לנהריה. יש שם כביש 6 שקיצר את זמן הנסיעה בצורה דרמטית, שגם זה עם כל הצניעות הייתה לי הזכות לעשות, עוד אז כשר אוצר, והיום אתה נושדן, אין כיתות חכמות, אין לוחות חכמים. זה חלק מאותו פיתוח שאני רוצה לעשות, כי המטרה שלי היא להביא בעשור הקרוב עוד 300,000 תושבים נוספים לנגב, כמו עוד 300,000 תושבים נוספים לגליל, הכל מתוך מטרה לאפשר לכולם למצוא מקום נוח לגור בו, אבל שאנשים גם שואלים מה עם תעסוקה, שתהיה תעסוקה, ומה עם דיור, ומה עם חינוך לילדים, ומה עם תרבות פנאי, ומה עם תשתיות, שכל הדברים האלה יהיו יחד. עוד שאלה? כן, בבקשה. אתה מתור מישהו שאחראי על הביטחון של המדינה, הרי מה שאנחנו בעצם רוצים זה שלום, נכון? בוודאי. עכשיו, עד כמה, נגיד, יש קורבנות בדרך לשלום, יש כל מיני השלכות לתהליך. עד כמה אתה מוכן לקבל השלכות ואיזה השלכות? קודם כל, שמי הוא סילבן שלום, אז המילה שלום נמצאת בשמי שלי, אז כך שאני בוודאי בעד שלום, אבל כל אחד חושב שמאיתנו בעד שלום. השאלה היא איזה שלום הוא שלום שיהיה שלום אמיתי, שימשך לזמן רב, או שמא אנחנו נהיה במצב שבו אנחנו יוצרים לעצמנו שהיא אשליה של תקופה מסוימת של רגיעה, שלאחריה המצב הופך להיות הרבה הרבה יותר קשה. יצאנו מלבנון, וכל הציבור היה בעד יציאה מלבנון, כי לצערנו הרב בכל שנה נהרגו 25 ישראלים, 25 חיילים, 25 משפחות הפכו להיות אומללות כל שנה. וכמובן שזה היה מחיר בלתי נסבל, במדינות אחרות, כשאתה אומר 25 זה נשמע כלום, אצלנו כל אחד זה עולם ומלואו. ולכן המצב היה מאוד מאוד קשה, והממשלה החליטה בשנת 2000 לצאת מלבנון. הם טבעו לעצמם את השלטון. אז ישמעיל הנייה מונה לראש ממשלה, אבל ברגע שזה לא היה במצב של הבנה והעולם לא הכיר בממשלה הזאת, הם עשו הפיכה ביוני 2007. ומאז החמאס שולט בעזה. עכשיו שהחמאס שולט בעזה, הוא יורה לעבר ישראל בצורה שלא נפסקת. עשינו את מבצע עופרת יצוקה, זה אולי אתם כבר כן זוכרים, כי זה היה בדצמבר 2008, אומנם לפני 3.5 שנים, וכבר הייתם בגיל 10.5, יכולתם להרגיש את זה, יכולתם לזכור את זה, ויכולתם לדעת שאז נורו טילים לעבר ישראל, אבל הייתה פעולה מאוד מאוד חזקה, היא גרמה להרתעה, שההרתעה הזאת נמשכה זמן מסוים, אבל כנראה שהיא התעמעמה קצת. שהיא התפוגגה קצת, שהיא נמוגה. עכשיו, כשאנחנו הולכים לשלום, אנחנו תמיד צריכים לדעת שיש גם את היום שאחרי. עשינו הסכם שלום עם ירדן. הוא לא היה מבוסס על חילופי שטחים. או בקטנה, ממש. לא מסרנו שטח. והסכם השלום עם ירדן חי ונושם, והכל בסדר. הסכם השלום עם מצרים, שבו נסוגונו מכל חצי האי סיני, שהוא דרך אגב פי שלושה מאשר מדינת ישראל, כל החצי האי הזה, והנה עכשיו מובארק הלך, מי מנצח תמיד בבחירות הקיצוניים לצערנו, והם כבר אומרים שצריכים לבטל את הסכם השלום עם ישראל, ובכל צריכים לשקול אותו מחדש. ובוודאי שגם אם הוא יישאר על כנו, הוא יהיה הסכם שלום לא קר, כפו, הכי קרח שיש. אז גם שואלת השאלה, האם היינו צריכים לפני 33 שנים לסגת מכל חצי האי סיני, לפרק את כל היישובים שהקמנו בסיני, דרך אגב, לא רחוק מכם, הייתה עיר שקראו לה ימית, והיישובים אחרים, כמו דקלה, כמו אחרים, שכולם פורקו. ובסופו של יום, היה לנו שלום. אני חושב שעשינו צעד נכון,
כי אנחנו צריכים לחיות כאן וצריכים להגיע לשלום עם שכנינו. ואין ספק שמצרים היא המדינה הערבית הכי גדולה והכי חשובה, שבעובדה שהיא הכירה בנו, זה גרם את האפשרות לירדן להכיר בנו אחר כך, ולנסות להגיע לשלום גם עם מדינות אחרות. והגענו גם להסכים עם הפלסטינים. השאלה של המחיר היא תמיד השאלה היא, מה אנחנו עושים גם כדי לשמור את הביטחון. אם אנחנו היום למשל נצא מיהודה ושומרון, הרי טווח הטילים יגיע גם לבן גוריון. אף שום מטוס לא יוכל מחר להתרומם, כי יהיה בטווח הטילים שלהם. אז בוודאי שאף תייר לא יגיע. לכן, השאלה של המחיר היא כמובן תמיד שאלה חשובה, שהיא עומדת בבסיס העניין, אבל אנחנו תמיד צריכים לזכור שההיסטוריה או הניסיון שלנו לצערנו הרב לא תמיד הוכיח שהוויתורים האלה הטריטוריאליים הובילו בסופו של דבר גם לשלום. למרות זאת, אנחנו חייבים למצוא כל דרך כדי לנסות ולעשות מהלכים שהובילו להידברות. אני כשהייתי שר החוץ, הייתי גם פעם שר החוץ, פעלתי מאוד לחזק את הקשרים עם העולם הערבי, עם העולם המוסלמי. הצלחתי לבקר כמעט בכל מדינה ערבית, שזה היה אז דבר בלתי נתפס. ואפשר גם לדבר איתם, אם מדברים איתם נכון, אם מדברים איתם בצורה שווה. צערי הרב, גם במדינות הכי מתונות, כמו טוניס ומצרים, כשגירשו את המנהיגים, את בן עלי מטוניס ואת מובארק ממצרים, מי שבא במקומם זה האחים המוסלמים, שלאו דווקא רוצים שלום. כן. אז מה ההבדל בין המוכנות של מדינה מסוימת למדינה מסוימת לשלום? למשל, פלסטינים, אתה לא מוכן. כאילו, שתי העמים לא מוכנים לשלום. אבל העובדה שיצאנו מעזה, עשינו את אותה פעולה בדיוק. אבל זאת אומרת, יצאנו ממצרים... מה? היציאה מעזה הייתה אולי לדעת חלק מהאנשים צעד לקראת השלום, אבל בסופו של דבר זה לא הייתה יציאה... מוסכמת, כאילו היא הייתה מוסכמת, אבל זה הייתה נסיגה. ולא הייתה מוסכמת, הייתה חד צדדית שלנו. זה הייתה חד צדדית, זה שטח הפקר, ומי שהשתלט עליו בסופו של דבר זה כן היה טרור וכאלה, כי באמת לא היה הסכם, לא הכרנו בהם, והם לא הכירו בנו. אז מה יוביל להכרה דו צדדית? היציאה החד צדדית הייתה בשל העובדה שאז ערפאת היה ראש הרשות הפלסטינית, לא ניתן היה להגיע איתו להסדר רק על עזה. אנחנו החלטנו לצאת מעזה כמהלך שחשבנו אז שזה יוביל להושטת יד לשלום. הרי פירקנו שם את כל היישובים. 11 אלף יהודים נעקרו ונאלצו לעבור לחיות במקומות אחרים. היום חלקם גרים באזור לחיש, ששם אני עוזר להם כשר לפיתוח הנגב והגליל מאוד. חלק עברו לנצרת עילית, גם שם אנחנו עוזרים להם. בכלל מקימים המון גרעינים, המון יישובים חדשים. רק לאחרונה הקמנו יישוב חדש בנגב שנקרא שזף, אבל כאשר האנשים האלה נעקרו, הם נעקרו על סמך החשיבה שאנחנו יוצאים משם כדי להגיע לשלום. דרך אגב, היה ויכוח גדול האם לצאת משם אם בכלל, ואם כן, האם לצאת ממקום שקוראים לו ציר פילדלפי. מה זה ציר פילדלפי? זה המקום שמחבר בין חצי האי סיני לבין עזה, ושם... אפשר להפריח למול. בדיוק. אז למשל, השבת בזמנו, עשה הכל כדי שאנחנו לא נצא מציר פילדלפי. הצבא רצה שכן נצא מציר פילדלפי, כי הוא אמר שלא ניתן יהיה להגן על החיילים, יהיו כמו ברווזים במטווח. אבל מבחינת המשפט הבינלאומי, משרד המשפטים, הטענה הייתה שאם אנחנו לא נצא מהשטח כולו עד המילימטר האחרון, עדיין יכירו בנו ככובשים. אם אנחנו רוצים להפסיק את כיבושה של עזה, אנחנו חייבים לסגת עד המילימטר האחרון. עכשיו עשינו את זה. מה? איפה עובר הגבול שאתה יכול לסגת? פתאום ידרשו ממך עוד לסגת ועוד לסגת. עברנו ויצאנו לקו הבינלאומי שהיה לפני פרוץ מלחמת ששת הימים. בששת הימים הייתה מלחמה, ב-67 הייתה מלחמה שקראו לה ששת הימים, שבעקבותיה כבשנו את עזה ואת חצי האי סיני. כאשר עשינו את הסכם השלום עם מצרים, סעדת לא רצה לקחת את עזה אליו, ואז אנחנו נשארנו כמובן עם עזה. גם מנחם בגין בזמנו, צריך להגיד ביושר, לא סס גם לתת את עזה, אבל גם לא הייתה דרישה שלהם, כי רובה של האוכלוסייה שם היא פלסטינית, למרות שזה היה חלק ממצרים קודם. אבל עשינו בדיוק את אותו מעשה, נסוגונו עד הקו הבינלאומי המוכר, עד המילימטר האחרון. אין להם שום דרישה טריטוריאלית לגבי רצועת עזה, שום דרישה טריטוריאלית. ולמרות זאת הם לא קיבלו את זה. ירי הטילים נמשך, ואנחנו נמצאים במצב כמעט בלתי נסבל.
מצד אחד אנחנו מכניסים כל יום מאות מסעיות מלאות באוכל, ציוד והספקה ודלק וכל דבר, מספקים להם את החשמל, ומצד שני הם יורים לעברנו. אני לא מכיר מדינה אחרת נוספת בעולם שהייתה עובד בדיסוננס הזה, במצב הזה שבו מצד אחד היא מספקת להם את כל צורכי המחיה, ומצד שני חוטפת טילים לעבר האוכלוסייה שלה. עכשיו צריך לזכור גם עוד דבר. אבל אתם מספקים לחפים מפשע שם. בדיוק. בגלל שזה אזרחים, זה בדיוק מה שאתה להגיד. טילים לא כדי לפגוע במטרות צבאיות, כדי לפגוע באוכלוסייה חפה מפשע. הם יורים טילים כדי לפגוע בבתים של אנשים. הרי זה דבר שלא נשמע בשום מקום. הם עושים את זה כדי לפגוע בכל אחד ואחת מכם. אני לא רוצה להלך חמים חס וחלילה שתרדמו טוב בלילה, אבל זה עניין של מטאפורה. כדי לפגוע בכל אחד מהאזרחים שגרים באזור. מבלי הבחנה אם הוא ילד, אם הוא אישה, אם הוא מבוגר. לכן זאת ההבחנה בינינו לבינם. גם כשאנחנו פוגעים במישהו, אנחנו פוגעים בטרוריסט. אנחנו פוגעים במישהו שאו שכבר ביצע פיגוע, או שבדרכו לבצע פיגוע. כפי שנאמר, הבא להורגך, השכם להורגו. וזה הדבר שבאמת מייחד אותנו מולה. כן, עוד שאלות. אז אני אמשיך. אם אין שאלות, אני אמשיך. אנחנו כמובן נמצאים היום במצב ביטחוני, ולכן אתם נמצאים כאן. אנחנו במקביל רוצים לנסות, כמו שאמרתי, להגיע לשלום, וזה דבר שהוא נמשך לאורך זמן. רצינו לעשות את זה גם איתם, גם עם הסורים. היו הרבה מאוד מסעים מתנים עם אביו של בשאר אל-אסד, חאפז אל-אסד, וזה לא צלח. גם הפלסטינים, דרך אגב, אהוד ברק ביולי 2000, הייתה ועידה שנקראת קמפ דיוויד, היה מוכן ללכת, כשהיה ראש ממשלה, אהוד ברק היה פעם ראש ממשלה, את זה אתם גם לא יודעים או לא זוכרים, אבל בשנת 99 הוא נבחר, זה כמעט שאתם נולדתם, אתם נולדתם ב-97? 96. למה אני יודע? יש לי בן בכיתה ט' שקוראים לו אלון, עכשיו הוא יודע שהזכרתי אותו בטלוויזיה, והוא לומד בכיתה ט' והוא נולד ב-1997, בחודש יולי. מי נולד פה ביולי? כמה ביולי? 14. 14? 15. לא מאמין לך. נולדתם באותו יום בדיוק. באותו יום בדיוק, אבל ממש על היום. 15 ביולי 97, תגידי את השעה אם את יודעת. אין לי מושג. אין לך מושג, הוא אני חושב לך ב-12:30. אבל הנה, אלון, תיכנסי היום לפייסבוק שלו, ותראי, 15 ביולי הוא בטח עם השנה תמיד מרמים עם הריקודים שהם בגיל יותר מבוגר. בגיל הזה כבר לא. בגיל הזה כבר לא? אז היו בגילים... תמיד ראינו שבהתחלה היינו עושים, היינו מחזירים להם את הגיל הרגיל. אז תראו, אז אנחנו עושים את הסיום במה שנקרא happy end. אני אשמח גם שתהיו בקשר. לא, לא שאני עושה שידוכים חיילה וחס. בכלל כולם כאן. הוא אוהב הרבה ספורט, אוהב שחק כדורגל. מי כאן אוהב שחק כדורגל? אף אחד. אוהבים לנגן. הם לא הלכו בעקבותיי לצערי, הם לא מנגנים. אף אחד מהילדים, אבל אני כן, ויש לי 3 גיטרות בבית, 2 אקוסטיות ואחת חשמלית, אבל אני גם כבר הרבה פחות בעניינים מאשר הייתי כשהייתי בגילכם, והלכתי ממש בהתלהבות להגיע וזה, אבל הגעתי למסקנה בגיל מאוד צעיר שבמקסיום אני אוכל להיות בזה להקת חתונות, אז פרשתי בשיא. אבל לא פרשתי לגמרי, אני עדיין מפעם לפעם חוטא בזה. אני מאוד שמח שבאתם היום לאולפן. אני מאוד שמח שהייתה לי את האפשרות לדבר איתכם. ובכלל, אתם מדהימים. תודה. אני מקווה שאתם עוברים כאן איזושהי תקופה של מה שנקרא רגיעה, לעומת מה שקורה עכשיו באשקלון. לא שקורה הרבה שלא תיבעלו. כיפת ברזל ירתה לפני איזה שעתיים, אבל אתם נמצאים כאן. ואני מאוד שמח שהייתה לי את האפשרות לדבר איתכם, ואני חייב לומר לבן שלי שהילדים בבית ספר לאומניות באשקלון הם ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז תמשיכו להצליח. תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו. תודה רבה.